אני חייב להודות שאני חושב על אלי מוהר, אני חושב קודם כל על לפרק אותם. כלומר, מנצח 1-0 קטן, אכזרי, קריאת עידוד, נחמה אירונית אולי, לאוהדי הפועל תל אביב, למודי הסבל, והנה השנה. מאז אלתרמן, הנה אלתרמן, בכל זאת, מאז אלתרמן והסקיצות התל אביביות שלו משנת 1934, 26 סקיצות בדבר, ואחר כך טורי רגעים בארץ שנגעו לא פעם בעיר תל אביב, ועד טוריו של אלי מוהר, 50 שנה מאוחר יותר, הנעשה בעירנו, הנה הסופה הראשונה, בעיתון העיר, עם כל ההבדלים הז'אנרים, לא הייתה כתיבת טורים משמעותית כל כך על תל אביב, על הזוטות לכאורה בחיים, עצים, כלבים ובעליהם, בצחוק של אישה חולפת, ריח קציצות מתגנות בחדר המדרגות, השכנה ממול. זה לא היה מדור בענייני היום, אלא בענייני היום-יום, כך הוא גם אומר במבוא בספר הזה. ענייני היום-יום, כלומר, כזה החומק מהאקטואליות, מהפוליטי, מעשי, קונקרטי, כזה הנוגע במצבים הנדושים ביותר, במעשים של יום-יום. כמי שהיה לרשם פעמי הזמן, בלשונו של חיים לפיד באיזה מקום, אלי מוהר הפך את הזוטות לנקודת מוצא לפליאה שממנה ספרות נולדת. כשאני חושב על הכתיבה של הסבא מאיר מוהר, האבא יחיאל מוהר ועל אלי מוהר, אני חושב על מסורת של צניעות מכונסת כמעט, מתבוננת, ההפך מרעבה של כתיבה. גרשון שופמן, אחד מן הטרויקה, ברנר, גנסין, שופמן, כתב על מאיר מוהר, רחמיו הגדולים משוטטים למין הכלואים בבתי הסוהר ועד היושבת בגן וקוראת בספר. הנה המנעד הרחב של היום-יום. הייתה בו בסבא איזו אמונה, היינו אומרים היום, תמימה באדם. באחד משיריו הוא כתב, אני שונא עמים. גם הוא כתב שיר, אני שונא עמים. כן? וזה בעצם אומר הכל. את ספר שיריו הראשון, עין בעין, הוא פרסם בשנת 1950, ואז הוא בן 62. ספר שירים ראשון, פרח שירה, בן 62. בנו יחיאל מוהר, מר כאמור, בשירים הליריים, פרסם את מלב ונוף, ספרו הראשון משנת 1951, שנה אחת בלבד אחרי אביו. משה דור, חברו הטוב והצעיר יותר של יחיאל מוהר, מספר על ישיבתו בקפה ורד, אלתרמן המבוגר ממנו בעשור בערך ישב בקסית, לא רחוק משם, קפה ורד בפינת דיזינגוף, בשדרות קרן קיימת, והמבט המופנה לדיזינגוף שונה מן המבט האוהב שנתן בשדרה על מליחות האשלים שבהם ועל אפשרות הים. כל חייו ביקש ציפור אחת קטנה, הנה שרו את זה קודם, כך הוא כתב באחד משיריו, אולי על עצמו כתב, בשיר אחר כתב, כל מה שיש לי שי לממלכת הציפורים. כל השתיקות מתת לאבן ולאיילה. גם אלי מוהר וגם יחיאל מוהר היו נתונים לנוף. במידה רבה גם אלי מוהר, שתל אביב שלו בגדל, תל אביב שיצר, העיר המוהרית, החד פעמית, עיר הקודש בלשונו. צפון תל אביב הישן, שלמה המלך, איזה? 79? בית ספר גורדון, תיכון חדש, כן. זו עיר שמשוחררת מאיזו תודעה, או נכון יותר, מועקה של העיר ההיסטורית הצפופה. זו תל אביב צפונית יותר, חדשה באופן יחסי. בשנות החמישים של ילדותו, פתוחה, טבעית, נבנית, זער בורגנית, קסומה, מתונה, חילונית, עמוסת פרטי חיים, רק בין המקום, בפרפרזה על ולטר בנימין בשובו של המשוטט, יכול לכתוב כך את העיר כשהיא נפקחת לעומק. כשאני חושב על כתיבת היום-יום התל אביבי של אלי מוהר, אני חושב על משורר בן דורו של הסבא, אני חושב על יהודה קרני, שקניתי באיזה מאמר משורר המוניציפליות, המשורר הירוק הראשון, האקולוגי, שכתב במשך 25 שנים, בין השנים 24-49, פרק זמן דומה לזה של מוהר, טורים, שירים, פרוזה, רשימות, חרוזים של יום בשמות עת שונים, המפורסם שבהם חטט, חרזן, טרחן, פעמיים, שלוש בשבוע, בעמוד 2 של העיתון, בארץ, למעלה מ-2,000 טורים. קראתי את כולם, לא ספרתי, אבל פחות או יותר כך, שרבים מהם עסקו בזוטות מוהריות, הייתי אומר, תל אביביות. הגשם הראשון, מלצרית במסעדת תנובה, עמוד שהוצר במקום לא מתאים, לכלוך, רעש, ובעיקר היעדרם של עצים, הוא גם כתב הספדים על עצים, ומלחמה עיקשת
של מי שנחשב באופן לא רשמי לנציב קבילות התושבים ששלחו לו מכתבים והוא ענה בשירים, מלחמה על הקמת גן מאיר המובטח, כך הוא כתב, רבותיי, תמחלו לי מחול, המוזיאון לחכות עוד יכול. שנה, שנתיים, שלוש שנים, חמש, אך גן מאיר צריך תכף לממש. אלי מוהר שראה במדור שלו מדור מוניציפלי, גם כן, בטור בשם על יד הגרביליה, שם של עץ, פותח בציטוט מוטו משל אביו, איזו שלמות נפלאה וחבק ראשית וקץ, כמו הגן הראשון שהיה, עץ ועוד עץ ועוד עץ. הוא מסיים בשני המשפטים האלה, הגרביליה היא עץ מובהק של היוזמה החופשית, עץ פרטי מנדטורי, עץ של החדרים האחוריים והספסלים האחוריים, אולי זו מטאפורה בעצם. יש עוד גרביליות בעיר, הוא כתב. בזיכרוני עולה כרגע לפחות אחת מהן, באחת מחצרות הבתים של שדרות בן גוריון, מצד צפון או מימין לשדרה, כשאתה הולך מערבה, כפי שאכן יש ללכת אם רוצים להגיע לדיזינגוף או לים. ובעקבות האב, יחיאל מוהר, יושב על כוס תה מצטננת, ומאפרת פלסטיק קדושה, דלים בקפה ורד, שוב דיזינגוף, שוב הסדרה, רק שבינתיים סדרות קרן קיימת הייתה לי סדרות בן גוריון, בקפה ורד איננו עוד. תודה.